אנחנו נמצאים במציאות אחרת לחלוטין שלא הייתה מאז קום המדינה. מציאות שבה למעלה מחודש וחצי הטילים שנורו למדינת ישראל, הרקטות, הפצמ"רים, שפוגעים והורגים ללא הבחנה אזרחים, אינם מאפשרים למדינת ישראל, לאזרחיה, לאנשיה, לתושביה, לנו, לחיות כאן במדינת ישראל באופן שקט וחופשי. המדינה משקיעה לא מעט בביטחון תושביה. את הסיוע המשלים למשרדי הממשלה נותנת הקרן לנפגעי טרור. הסיוע הזה בא לידי ביטוי באמצעים נדרשים לאותם תושבים, בטיפול רפואי משלים, בסיוע לילדים ובסיוע פסיכולוגי. לקחנו את אותם ילדים לפעילות בירושלים, לאפשר להם לצאת, להתרווח, להירגע, לקבל משהו באווירה אחרת שאינה דורשת ריצה למקלט בכל רגע נתון. הקרן למעשה מייצרת דרך התרומות של יהודים טובים מכלל העולם, מייצרת למעשה משאבים נוספים לאותם משפחות נפגעי טרור ולאותם אזרחים שנפגעו באופן ישיר מהטרור. עד היום סייעה הקרן לחירום למעלה מ-1,100 משפחות שלהם נפגעו הבתים בסיוע של למעלה מ$1,000,000. הקרן מסייעת ורוצה להמשיך ולסייע לנפגעי כוחות הביטחון. הסיוע הזה נדרש לאותם אנשים שסיכנו את חייהם לטובת מדינת ישראל, לטובת ביטחונה. הקרן מסייעת להם למעשה בתמיכה במשפחות, בתמיכה באותם חיילים, ציוד מיוחד, ציוד אורתופדי, ציוד רפואי, טיפולים רפואיים משלימים ועוד. אתם תורמי קרן היסוד בתרומתכם מאפשרים לנו להרגיש את תחושת הביחד, את התחושה של ערבות הדדית, את התחושה של השותפות האמיתית. בזכותכם התורמים, בכלל העולם, אנו מרגישים שעם ישראל, העם היהודי, הוא עם אחד.